רצנו משהו כמו 5 שעות, לפחות 90% מהזמן רצנו איזה 5 שעות במטע של תפוחים, בלי... יואו, יואו, אני אשריך, אני חייבת לקחת אותו איזנו. בטח, זה טוב. זה טוב, אתה טוב, נכנס. הכל טוב, הכל טוב, איפה הוא? הוא נכנס לתלות? אני תמר אורבך, בת 25, מרמת גן, והייתי רוצה לספר בעצם מה עבר עלינו במסיבת התופת בנובה. נסענו אני וחבר, בעיקרון לא הייתי אמורה בכלל להגיע. הגענו בסביבות 12-1 בלילה, פרקנו את הקנטה, עשינו כוסות, מן הסתם השתמשנו גם בחומרים כאלה ואחרים. באמת, כאילו היה קשת של אנשים, ראינו הכל מהכל, היה באמת אווירה מבחינתנו, ואני חושב גם מבחינת כולם, שהולכת להיות מסיבת השנה. סביב איזשהו מקום זה ככה, אבל לא באופן שרצינו שזה יהיה לפחות. הכל היה טוב, יפה ומושלם, אפילו חיזקתי את הסטלה לקראת 4:45 בבוקר. בסביבות השעה 6:15 בבוקר היה מטח של טילים מעלינו, שעם כמה שעצוב בעצם להגיד את זה, זה משהו שבאזור הזה הוא די נורמטיבי. האמת שאני הייתי בסטלה של החיים, והמזל שהחבר שהייתי איתו, כאילו היה לו איזושהי אינטואיציה שאנחנו חייבים ללכת הביתה, חייבים לצאת מפה, עלינו על האוטו. במזל לא היינו, הבנתי שהמחבלים הגיעו מתוך הדרך הפר, אנחנו לא היינו בדרך הזאת. כבר הספקנו לצאת לכיוון הכביש, נסענו משהו כמו 2 קילומטר, ואז עצר אותנו יסמניק ואמר לנו לצאת מהרכב שיש מחבלים. היינו טור ארוך של מכוניות. ברגע שיצאנו גם ראינו את החבר הכי טוב של החבר שלי, כולנו ירדנו לגומחה כזאת למטה והתחלנו לשמוע יריות, הבנו שבעצם מדובר פה במשהו שהוא אמיתי, כי זה לא נתפס, לא היה ברור בכלל, הכל קרה מ-0 ל-9,000. בעצם היינו אני והחבר, ראינו את אותו החבר, אנחנו רצנו לכיוון אחד, הוא רץ לכיוון אחר, ומאז לא ראינו אותו יותר. התחלנו לרוץ לכיוון השטח, לא של המסיבה. התחלנו לשמוע יריות, לא היה שום גורם כוח שיעזור לנו, לא צהל, לא משטרה, לא שום דבר. אולי במהלך כל התהליך הזה ראיתי 2 שוטרים, ומה שהם אמרו לנו, אחד היה עם דם על הפנים נראה בסרט, ואחד אמר לנו אין מה לעשות, אתם חייבים להמשיך ללכת מפה, כאילו לא היה מה לעשות. היינו כמות מאוד מאוד גדולה של אנשים, משהו כמו לפי דעתי 200 איש. אני לא הייתי בצבא, ככה שאני באמת לא מבינה גם מה עושים במצבים כאלה, במיוחד כשאני בסטלה מהתחת. אני בוחן מציאות שלי גמור, אני לא מבינה כלום, מה לעשות. החבר הזה פשוט לקח אותי ביד, התחלנו לדפוק ריצה מטורפת. בהתחלה ירדנו מאיזשהו כיוון של דיונה, ירדנו למטה, ממש אחרי דקה כל ה-200 איש רצים אותה חזרה, כי הגברים שמעו יריות של ערובים, אז אנחנו עלינו ישר חזרה למעלה. אנשים היו בפאניקה, כבר התחילו לצאת עם הרכבים, ואני עוד הייתי בפאניקה מטורפת וביקשתי לצאת עם הרכבים. אני מודה לאלוהים שלא עליתי על אחד מהרכבים האלה, כי במהלך היום התבשר באמת שרוב האנשים שהיו ברכבים, רובם לא נשארו איתנו. אז עלינו חזרת הדיונה והתחלנו לרוץ, לרוץ, לרוץ בשעה ורבע הראשונות. זה פשוט באמת היה מסע של חיים ומוות. אני חושב שהשיא היה שהיינו איזה 250 איש, היינו במין מטע כזה עם חול, והיה גומחאות כאלה מהטרקטורים. והחבר שלי אמר לי, תמר, המטח מתכוון כאילו ממש לכאן כרגע, אז פשוט
רוב האנשים במקום להמשיך לרוץ, נשכבנו בין הגומחאות, באמת כמו בסרטים, כדי שלא יהיה להם קו יריעה ישיר, ואז הבנו שאנחנו, אם אנחנו גורמים להם לצמצם את הפער, אז המשכנו שוב לרוץ, בשלב מסוים נגמר לנו החטיפים, השתייה, לא היה לנו כלום, המזל שאני והחבר, היה לנו בקבוק מים ריק, אז פשוט ראינו כל מיני משאבות שהיה כתוב מים אסורים לשתייה ומילינו, וזה לא עניין אותי כי אני חייבת לשתות, כי אנחנו רצים פה בחום של 30 פלוס מעלות, בסטרס לא נורמלי. רצנו משהו כמו 5 שעות, לפחות 90% מהזמן רצנו איזה 5 שעות במטה של תפוחים, בלי... בעצם עכשיו מהשעה 7 בבוקר היינו כאילו במנוס כבר של ריצה. רצנו באמת, אין איזשהו כיוון, אין כלום. באמת המזל שלי שבדרך כלל אני לא עושה את זה, כאילו הבאתי מתן נייד מהבית למסיבה באותו יום, וגם היה לי 20% כשזה קרה, אז כל ההליכה בעצם נתנתי את הטלפון והתקשרתי להורים שלי, הפחדתי להם את החיים, תתפלל עליי, תתפלל עליי, אבא יש אלוהים, אם הוא שומר עליי, הוא ישמור עליי, אני אשרוד את זה. חרדות מאוד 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 קשות. שלחתי פעם אחת מיקום וחשבתי שזה לא רעיון כל כך טוב לעשות דבר כזה, כי הבנתי שיש איזושהי פרישה וכל הבנו שכל התמונות האלה מפלילות, כאילו סוגרות עלינו. המשכנו ללכת תוך כדי, כאילו פתאום באים רכבים משום מקום באמצע הדרך, אתה כבר פוחד אם זה הם או לא, כי כבר אחרי השעה וחצי הראשונה שבאמת היינו בריצה ממשית על החיים שלנו, הסתכלנו אחורה וראינו המון אשן, המון שחור, אבל כאילו לא ידענו איפה זה בדיוק נמצא. לעומתנו, עוברים מכוניות, שנייה שקט כבר, אז זה שקט שהוא מפחיד. פתאום עוברת מכונית, אתה לא יודע אם זה משטרה, מחבל, פשוט באים אנשים, אומרים להם, תמשיכו ישר, אין לכם מה לעשות, הם שם, הם פה, תמשיכו. המשכנו ללכת, המשכנו ללכת, ואז בא איזשהו בחור ממושב פטיש, היינו כבר כנראה ממש על סף הכניסה לפטיש בסביבות 11:30 בבוקר. הוא פשוט בא עם האוטו הסנג, לא שם אותנו בבגאז', היינו איזה, איתו היינו איזה 8 איש ברכב, ישבנו בבגאז', הגענו לפטיש, הגענו למקלט הקהילתי במרכז המושב, ובאמת האנשים שם עשו עבודת חיל, הביאו לנו סירים, המון, המון שתייה, נתנו לנו להתקלח, להתאים את הטלפונים, בגדים, כל מה שצריך. ניסינו להבין רגע מה קורה, אחרי משהו כמו שעה עלינו למעלה, למרכז, הגיעו כבר פיקוד העורף, כמה יחידות, ו... כמה יחידות מהצבא הגיעו גם החדשות שפשוט לא גילו שום טיפה של רגישות, הם פשוט באו לעשות באמת פוזות למצלמה, אני רואה את הכתבת עושה ככה עם השיער, באמת כאילו לא ממש אכפת להם, מצלמים אותנו בלי לשאול אם אנחנו סבבה עם זה או לא סבבה עם זה, פשוט באו לעשות פה את השואו,
בזמן שאנחנו פשוט כאילו עוד לא הספקנו להקל, ויש חברים בדרך שאיבדנו איתם את הקשר, ויש סיפורים מהדרך על מה שקרה לאנשים אחרים. ואז הגיע בחוג של הצבא וניסה להפס כאילו את כל החלל, היום שם איזה 300 איש, הוא אמר לנו, תשמעו, אני מבטיח לכם שאתם תצאו מפה, ובאותו שלב אני אומרת, אימא שלי, כתבתי, אני לא יודעת אם נצא מפה, אני פוחדת, אני לא יודעת אם אני היום באמת אצא מפה הביתה, לא יודעת אם אני אגיע הביתה בשלום, או שאני בכלל אצא באותו יום הביתה. ואז ארגנו אוטובוס לבאר שבע, הייתי עם החבר, הוא אמר שלפי דעתו זה לא חכם לנסוע, מחבלים השתלטו על הכבישים, אמרנו שנחכה להסעה לתל אביב, לא רוצים לעצור בבאר שבע, אין לנו מה לעשות בבאר שבע. חיכינו עוד אוטובוס, עוד אוטובוס, ושוב כאילו נהיה מין סטרס של, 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 של אובר שתיקה ושקט, וזה הפחיד אותנו, וכבר קלטנו שלא נשארו הרבה אנשים. אז באוטובוס האחרון שיצא כבר אמרתי לו, זה לא מעניין אותי, אנחנו עפים פה מצידי, קחתי לילד, כאילו אני לא נשארת פה, אני לא רוצה להישאר פה. אתה רואה גם חיילים הולכים שם עם אקדחים, אתה מת מפחד, אנחנו עולים על האוטובוס שהוא לא ממוגן, אפס מקום, איזה 80-90 איש על אוטובוס. נסיעה גם, נסיעת המוות, נסיעה מושתקת לחלוטין, כולם בפניקה. במהלך הנסיעה גם ירו לכיוון האוטובוס, ומזלנו זה לא פגע באוטובוס. תוך כדי הנסיעה אתה רואה את הרכבים ואפר ואש וגופות נרמות וג'יפים ודברים באמת כאילו קשים מנסוע, כאילו דברים שלא דמיינתי בחיים שלי שאני אחווה ושאני אראה אותם. מטווח אפס, השתדלתי לא להסתכל יותר מדי החוצה, כי אני גם ככה נמצאת במצב קיצון. באמת הגענו לבאר שבע, ומשם סידרו לנו הסעות מקוונות לתל אביב, לעזריאלי, ובעצם משם כל אחד הלך לדרכו, גם אחרי כל מה שקרה, היו הרבה חברים, שהיו רשומים גם ברשימות של המושבים שאני הייתי, שהם נרשמו כנמצאו ועד היום לא מוצאים אותם, או שבסוף מצאו אותם כמתים. מאוד קשה, כאילו אין לי איך להסביר את מה שעברנו, אין לי איך להקל את זה, אני חושבת שבו זמנית אני באיזשהו מקום או שאני חיה את זה או שאני מנותקת מזה, כי זה לא נורמטיבי ללכת מהלוויה להלוויה. החברים שלי הולכים ל3-4 הלוויות ביום וכבר מתחילים להתלבט לאיזה מהלוויות ללכת. זה לא מצב נורמלי שאתה מאחל לבחורה שאולי עדיף לה, אולי עדיף לה לסיים מאשר כל מה שבעצם אי אפשר לדמיין את מה שעובר על אנשים. ובאמת כאילו אין לי משהו אחר להגיד, כל מי שניצל מזה, זה רק ניצל מזה בנס. זה היה יכול להיות כל אחד, וכל בחירה פה הייתה גורלית, וברת מזל, כי אין לדעת איפה זה היה תופס אותם. כל מי שהגיע איתך למסיבה ומרצה איתך משם, מהחברים הקרובים? הייתי עם חבר אחד, הייתי עם חבר אחד. שזה החבר שברחתי איתו? כן, זהו. זהו. יש לי גם חברים שאמרו לי שהם עוד נשארו בשטח, התחבו באיזה שיח, איזה 6 שעות. ואת אמרת שראיתם באיזשהו שלב שני שוטרים? ראינו שוטרים בהתחלה, כשזה היה כאילו בשיא, בפיק של הבריחה. בשטח, הם רצו מכם? כן, הם רצו, אמרו, תלכו, אין מה לעשות, תלכו, תמשיכו, כאילו. אז זה כנראה שוטרים מהאזור. כן, היה... מה היה במסיבה? היה 30, הבנתי שהיה 34 שוטרים. מסיבה של 3,000 איש. 34 שוטרים, זה שום דבר. וגם במהלך הזה, גם כשאנשים התקשרו למשטרה, הם אמרו, תסתדרו, אין מה לעשות. תסתדרו, אין מה לעשות. את נפצעת? לא נפצעתי, אבל כאילו במהלך הריצה, אז קיבלתי מלא שריטות וכחולים ברגל. וואלה, היה שלב שנכנסו לי המון קוצים בכף רגל, הרגל שלי דיממת, שמי, שזה גם, אבל אני, אין מה לעשות, אני אומרת לעצמי, כאילו יש, ראינו בעם עם כדור ברגל, אני אומרת, אם הוא עם כדור ברגל, אני חייבת לרוץ. מה זה קוץ? כאילו, ממשיכים ללכת. אבל פיזית זה הדבר היחידי שקרה לי, אבל בנפש, כאילו, לנצח. לנצח זה יישאר. אז
כל העולם היה שומע אותך, מה את רוצה להגיד? שלא תתכחשו למצב הזה. זה מצב שבחיים לא היה במדינת ישראל, ולא ישוב להיות במדינת ישראל. אמנם זה לא מספרים של שואה, אבל זה שואה, פשוט תבחו בעינו, זה לא משנה אם אתה גבר, אישה, מבוגר, קשיש, תינוק. פשוט מטווח אפס, כמו ברווזים, הם באו לעשות, לעשות חגיגה. ואני מבקשת שלא תתעלמו מזה, זה משהו שהוא צריך לנצח להישאר בתודעה של העולם הזה, וחייב לפעול למען שינוי למדינה ולביטחון שלנו כאזרחים, ובכלל כבני אדם. זה לא הגיוני שיתבחו בנו מטווח כזה, והדבר הזה חייב להיגמר. המדינה הזאת חייבת להימחק, וחייבים לעזור לנו. וקודם כל, לפני הכל, להחזיר את השבועים. את מי שנשמת לא אי אפשר להחזיר, אבל חייב להחזיר את השבועים שלנו. אני לא מבינה כאילו איך 200 או 300 אנשים פשוט נהדרים, וכאילו שבוע שאין עונה ואין מענה ואין... אין ידיעה עליהם ואין פירוט עליהם ובכלל מחצית מכל הנהדרים האלה, המשפחות שלהם לא יודעים בכלל כאילו אם הם באמת חטופים או לא. זה מצב שהוא לא... זה שנאת אדם וזה גזענות וזה באמת כמו היטלר. זה פשוט חייב למחוק את המדינה הזאת ואת הקבוצה הזאת מהמפה. Thank you.